דוקטור רוני מגידוב, שמואל א', פרק כ"ג. את הפרק הזה למדתי מפי מורי וידידי דוקטור יאיר ברקאי הכהן, ואני שמחה להעביר חלק מתובנותיו בשיעור הקצר הזה. בפרק קודם, בפרק כ"ב, מתוארת פנייה של גד הנביא לדוד, והוא מבקש ממנו לעזוב את המדבר ולבוא אל ארץ יהודה. ויאמר גד הנביא אל דוד, לא תשב במצודה, לך עובד לך ארץ יהודה. וילך דוד ויבוא יער חרת, וישמע שאול כי נודע דוד ואנשים אשר איתו, בפסוקים חמש ושש בפרק הקודם, בפרק כ"ב. היציאה ממקום מסתור ומעבר ליהודה מעמידים את דוד בפני מציאות שמתוארת בפסוק הראשון של פרקנו, של פרק כ"ג, ויגידו לדוד לאמור, הנה פלישתים נלחמים בקהילה, והם השוסים את הגרנות. צבאו של שאול המלך אינו מצליח לספק לתושבים הגנה, והפלישתים בוזזים את לחמם ופרנסתם של העיר היהודאית קהילה. מידע זה מעלה בפני דוד דילמה, האם אתה, כשהוא נמצא ליד יישוב יהודאי, יתערב במצוקתם ויילחם בפלישתים. הדילמה הזו מתוארת בפסוקים הראשונים, בחמישה הפסוקים הראשונים של פרק כ"ג, דרך פנייתו של דוד לאדוני. ויגידו לדוד לאמור, הנה פלישתים נלחמים בקהילה, והם השוסים את הגרנות. וישאל דוד באדוני, לאמור, האלך והכיתי בפלישתים האלה? ויאמר אדוני אל דוד, לך והכית בפלישתים והושעת את קהילה. מצד אחד יש לדוד תפקיד, וכך כותב שמעון בר אפרת בפירושו לספר שמואל בסדרה מקרא לישראל. זאת הפעם הראשונה שדוד משתמש בכוח העומד לרשותו כדי לעזור לעיר ביהודה, תפקיד שהיה על המלך למלא. כך הוא נעשה גורם מקומי בעל חשיבות ורוכש לו מעמד בקרב אנשי שבטו. דברים אלה מדברים כמובן בצד מעורבות בחיי יהודה ועזרה במלחמות כנגד הפלישתים. אבל מצד שני היציאה ממקום המסתור מסכנת את דוד ואנשיו. מכיוון שכך לשאול קל יותר לגלות את מקום המצאותו של הגדוד. היציאה למלחמה גם עשויה לחשוף את אנשי דוד באופן מיידי והם אכן מבטאים זאת בפנייתם אליו. ויאמרו אנשי דוד אליו הנה אנחנו פה ביהודה יראים, ואף כי נלך קהילה אל מערכות פלישתים? ופרופסור ופרופסור שמואל אברמסקי, בפירושו לספר שמואל בסדרה עולם התנ״ך, מפרש כך, אנשי דוד מציינים שהרי הם יראים בהיותם ביהודה, היינו בתוך בני שבטם, והם חוששים שמא יוסגרו לשאול או שילשינו עליהם, על אחת כמה וכמה אם ילכו למלחמות כנגד פלישתים, וגם אם ינצחו. היוודע הדבר לשאול, ובכך התעורר זעמו והוא עלול לרודפם. אם כך, זהו נימוק חזק מאוד נגד מעורבות במלחמה עם הפלישתים. דוד כרגע לא פונה לאדוני בשנית. ויוסף עוד דוד לשאול באדוני, ויענהו אדוני ויאמר קום רד קהילה, כי אני נותן את פלישתים בידיך. ואז ההכרעה של הדילמה, וילך דוד ואנשיו קהילה. ויילחם בפלישתים, וינהג את מקניהם, וייך בהם בה מכה גדולה, ויושע דוד את תושבי קהילה. אם כך, התילמה אכן מסתיימת בהכרעה ברורה של דוד ואנשיו, כפי שאומר פסוק חמש, כאיש אחד הם יוצאים למלחמה בפלישתים. למרות ההיסוס וההתנגדות הראשוניים של אנשיו, דוד הצליח לסחוף אותם אחריו. אבל חששם של אנשי דוד התממש, ויוגד לשאול קיווה דוד קהילה, אומר לנו פסוק שבע. עוצמת <if> כוונותיו של שאול מתבררת בתיאור הבא: וישמע שאול את כל העם למלחמה לרדת קהילה, לצוד אל דוד ואל אנשיו, פסוק שמונה. שאול מגייס את כל העם למצור על קהילה. מצור בעולם העתיק מביא לאחת מהשתיים, או לכניעה של העיר, או למלחמה. זהו מידע חדש, ודוד שוב פונה לאלוהים, וכך הוא מנסח בפני אלוהים את המידע הזה, בפסוק עשר. שמוע שמע עבדך כי מבקש שאול לבוא אל קהילה לשחט לעיר בעבורי. והוא שואל שתי שאלות, היסגירוני בעלי קהילה וידו? הירד שאול כאשר שמע עבדך? בפסוק 11. כלומר, האם תושבי העיר ישתפו פעולה עם הצבא של שאול? ושתיים, האם בכלל הצבא יגיע לקהילה? אדוני עונה רק לשאלה השנייה, ויאמר אדוני ירד, כלומר שאול יגיע לקהילה. אבל דוד מתעקש וחוזר שוב על שאלתו הראשונה. ויאמר דוד, בפסוק 12, היסגירו בעלי קהילה אותי ואת אנשי ביד שאול? רק כשאלוהים עונה יסגירו, הוא מחליט לצאת מהעיר. מה משמעות השאלה היסגירו בעלי קהילה אותי? ומה בדיוק היה קורה אם אנשי קהילה היו מעיזים לא לשתף פעולה עם שאול המלך ולא להסגיר את דוד? האם דוד היה מתבצר בעיר ומנסה להדוף את המתקפה? אם אנשי קהילה היו מכירים לדוד תודה על כך שהוא ניצח את הפלישתים, היו מפגינים נאמנות לדוד ולא מסגירים אותו, הייתה אפשרות תיאורטית שדוד היה מוכן להילחם נגד כל העם שבא עם שאול ושהיה סוחף עמו במאבק את אנשי קהילה. לא פלא שאדוני ענה רק על השאלה השנייה. היה על דוד להבין מדעתו שהשאלה הראשונה, היסגירוני בעלי קהילה, היא מיותרת. כי לא משנה אם יסגירו או לא, דוד לא יכול לסבך את אנשי קהילה ואת אנשי שבט יהודה במלחמות אחים. אבל דוד לא הבין את הרמז משתיקת אדוני, והוא חזר ושאל פעם נוספת בפסוק 12. נראה שביקורת על דוד רמוזה בתיאור אופן הפנייה של דוד לאלוהים, וכך כתוב בפסוק 9. ויאמר, הכוונה לדוד, אל אביתר הכהן, הגישה האפוד. פסוק שש מזכיר מיהו אביתר. ויהי לברוח אביתר בן אחימלך אל דוד קהילה, אפוד ירד בידו. הפסוק יוצר קישור לעיר נוב. אביתר הכהן הוא דמות המחזירה אותנו לסיפור הקשה של רצח 85 וחמישה נוב. הוא מזכיר כי אביתר היה היחיד שהצליח להימלט מנוב ולהגיע לדוד. הסיפור כולו הוא בשמואל א' פרק כ"ב, ושם בפסוק 20. הסיפור המקורי, וימלט בין אחד לאחימלך בן החיטוב, ושמו אביתר, ויברח אחרי דוד. הטבח של שאול בנוב אירע על רקע חשד שכהני נוב סייעו לדוד בבריחתו משאול, ושמעשיהם מכוונים כנגדו. כן אביתר הוא אם כן תזכור את חיה לאפשרות הנוראה, שהפגנת נאמנות לדוד תביא לרצח המוני. אביתר הכהן, אם לא מצפונו של דוד, אמור היה להזכיר לדוד שהוא אינו רשאי להפוך את המרדף של שאול אחריו למלחמת אחים. תוצאותיה נוראות ומחרידות. תוצאה קשה של, פגיע, של פגיעת אה, אנשי קהילה מוזכרת בשאלה של דוד עצמו בפסוק 10. כשהוא שואל, ויאמר דוד, אדוני אלוהי ישראל, שמע שמע עבדך כי מבקש שאול לבוא אל קהילה, לשחט לעיר בעבורי. אם כך די ברור. שלא נכון, לא נכון יהיה לעשות צעד שיגרום להשחתת קהילה בגלל דוד. אולם בשלב הזה עוד לא הלך דוד ולא עשה את הצעד הנוסף, ובחר לשאול את אדוני פעמיים אותה שאלה. נראה שדוד למד לפחות דבר אחד מהאירועים בקהילה. כי לא נכון, ואין זה לרצון אדוני לצאת נגד שאול. אולי משום כך דוד מכנה את שאול שבע פעמים משיח אדוני בפרקים כ"ד וכ"ו. ובשני הפרקים האלה אף יסופר כיצד נמנע דוד באופן שיטתי מעימותים עם שאול, ואוסר על אנשיו לפגוע בו. לפני האירוע בקהילה, דוד נמלא אחר הצו של גד הנביא, לא תשב במצודה, לך ובאת לך אל ארץ יהודה. זה הצו שניתן בכבי חמש. בעת, בכג ארבע עשרה, מסופר כי בניגוד לדברי הנביא, וישב דוד במדבר, במצדות. הוא החליט לחזור אל הספר כי מסתבר שהמעורבות בחייהם של תושבי יהודה, מצד אחד אינה מקנה את נאמנותם של התושבים, ומצד שני דוד עלול למצוא את עצמו מחולל מלחמת אחים. המדבר והמצדות העניקו לו ולאנשיו יותר הגנה. למרות שהחזרה להסתתרות ונדודים במדבר אינם בהתאם לצו של גד הנביא, הכתוב בפסוק 14 מתאר שגם בתקופה זו דוד זכה בהגנתו של אלוהים. ויבקש שאול, כל... ויבקשהו שאול כל הימים, ולא נתנו אלוהים בידו.